עונה לי תשבר. אנחנו בנתיבה, תגיד משהו למצלמה בבקשה. שמחים לכבוד הבר מצווה של אלעד. לעלות, אלעד עולה פעם ראשונה להר הבית, הוא עבר הדרכה על ידי הרב גל הרמון, והוא מדריך אותנו פה. הוא מאוד רצה כבר הרבה שנים לעלות להר הבית, ואבא שלו קצת היה פשלופן, ולפני הבר מצווה הבנו שזהו, עכשיו צריכים לעשות את זה כמו שצריך. עשינו הנחת תפילין בכותל, עכשיו כל המשפחה עולה בהרכב מלא פעם ראשונה להר הבית, באופן פרטי עלינו פה ושם, ולא לא בהרכב ככה מלא. על עכשיו כל שתרגלים עושים פה עלייה לרגל עם ירושלים. תגיד אותך משהו, אלעד, אתה יכול גם להגיד משהו בסדר. מה אתה רוצה להגיד על הר הבית? אני שמח לראות את המקום. מה שאמרת לנו קודם, אלעד, מה אתה חושב? מה המיוחד להר הבית? זה המקום שמייצג את הלאומיות של עם ישראל. הוא לא את ה... שהופך אותנו מדת לאומה.